פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם השבת, פרשת בחוקותיי, שנת תשע"ט, פרשה המסיימת את חומש תורת כהנים, החומש השלישי. פותחת הפרשה בפסוק אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, וכאן התורה מפליגה בשבחים הגדולים, בשורות הנאות שהקדוש ברוך הוא מבטיח לנו אם נלך בחוקותיו, ונתתי גשמכם בעיתם ונתנה הארץ יבולה ועץ השדה ייתן פריו והשיג לכם דיש את בציר ובציג יסיר את זרע ואכלתם לחמכם לשובע וישבתם לבטח בארצכם. הדבר הראשון שכותב כאן רש"י בשם התורס כהנים, אם בחוקותיי תלכו, מה הפירוש בחוקותיי תלכו? אומר התורת כהנים שתהיו עמלים בתורה. העמל בתורה נקרא בלשון של בשון התורה בשם חוק, בחוקותיי תלכו. בתורת כהנים ישנה תוספת של מילה אחת מה שרש"י לא מביא. מה התוספת? אומר התורת כהנים, מלמד שהקדוש ברוך הוא מתאווה שיהיו ישראל עמלים בתורה. התוספת שמופיעה בלשון התורס כהנים, שיהיו ישראל מתאווה שיהיו ישראל עמלים בתורה. בספר קורבן אהרון על התורס כהנים הוא שואל שאלה, מה שייך לומר שהקדוש ברוך הוא מתאווה? מתאווה שייך אצל מישהו שאין לו. אחד שאין לו, אתה אומר, הוא מתאווה שיהיה לו. הקדוש ברוך הוא כלי לשמות, לא חסר לו כלום. אז מה שייך לומר שהקדוש ברוך הוא מתאווה שיהיה לו? הנוסח הזה הוא קצת קשה להבנה. הוא עונה תשובה, והתשובה מופיעה בספר אוצר פניני התורה, תשובה של הגאון רבי חיים קמיל, ראש ישיבת אופקים, שכותב תשובה יפה מאוד, שאולי בשבוע הבא קצת נרחיב בה גם. ידועה הגמרא במסכת בבא מציע, הגמרא שמה מביאה את המחלוקת שנסובה בין חכמי ישראל לעניין תנורו של אחנאי, תנור שנטמע וחתכו אותו לחוליות ודיבקו אותו עם עפר, עם הדין שלו שהוא טהור הוא טמא. אומרת הגמרא, רבי אליעזר אמר שהתנור טהור וחכמים אמרו שהתנור טמא, ואז רבי אליעזר הוכיח כל מיני הוכחות לשיטתו, חוץ מזה שהביא להם הראיות מכל הש"ס, את כל הראיות שהוא הביא דחו. אמר להם, הלכה כמותי חרוב יוכיח, ונעקר חרוב מאחוריו. מחדל וחזר אחורה, יש אומרים 100 אמה ויש אומרים 400 אמה. אמרו לו, אין מביאים ראיה מן החרוב. חכמים לא התלהבו מזה שהחרוב חזר אחורנית. חזר ואמר להם, הלכה כמותי אמת המים תוכיח. חזרה אמת המים לאחוריה, אמרו לו, אין מביאים ראיה מאמת המים. אמר להם, הלכה כמותי, כותלי בית המדרש יוכיחו. היתו כותלי בית המדרש ליפול. גער בהם רבי יהושע ואמר, אם תלמידי חכמים מתנצחים זה וזה בהלכה, אתם מה טיבכם? לא נפלו מפני כבודו של רבי יהושע ולא זקפו מכבודו של רבי אליעזר, ועדיין מוטים ועומדים. חזר ואמר להם, הלכה כמותי מן השמיים יוכיחו. יצאה בת קול ואמרה, מה לכם אצל רבי אליעזר שהלכה כמותו בכל מקום? אז הבאנו בשנים עברו, מי שזוכר כבר דיברנו על הגמרא הזו, והגאון מווילנה אומר שמה שהוא רצה לומר, למה הוא לא לקח דוגמה למשל, אם הלכה כמותי אז שהמאוורר יתחיל להסתובב או שהמזגן ידלק בלי לשים 20 שקל, ידלק לבד באיזה מבצע. לא חסרים אפשרויות, או שהספסלים יתחילו לזוז, למה הולכים החוצה לחרובים והמתמיים? לא חסרים דברים לעשות אפקטים כדי להוכיח שהלכה כמותו. אומר הגאון מווילנה, זה היה נקודה ספציפית, הוא רצה לומר שיש לו סמל של הסתפקות במועט. מה הראיה? החרוב יחזור לאחוריו. כשאתה רוצה לציין מישהו שמסתפק במועט, מה האוכל שהוא המינימום שבמינימום? חרובים. רב חנינא בן דוסא די לו בקו חרובים מערב שבת לערב שבת. תכף נראה את המערה של רבי שמעון, הקדוש ברוך הוא המציח לצמיח לו שמה לא פפאיה ולא מנגו, הקדוש ברוך הוא שם לו שם חרובים, 13 שנה אכל חרובים, אז זה המינימום שבמינימום. אז אמר, רבותיי, אני מסתפק במועט.
הדבר השני שהוא הוכיח זה אמת המים. למה? כי מים, אומרת הגמרא מסכת תענית, הולכים ממקום גבוה למקום נמוך, אז הוא משפיל את עצמו, הוא ענב. אז הוא רצה להוכיח שהוא ענב. הדבר הנוסף, כותב את המדרש, זה התמדה. הוא רצה להוכיח שהוא מתמיד. אז הדבר הראשון, כולנו יודעים שעל שני הדברים הראשונים רב יהושע לא עשה כלום. הוא לא אמר, חרוב מה אתה מתערב? למים הוא לא אמר מה אתם מתערבים. בכותלי בית המדרש, הוא שאל את הכותלי בית המדרש, אם חכמים מתווכחים, למה אתם מתערבים? למה הוא לא שאל על החרוב? אומרים המפרשים, כי על החרוב הוא ידע שרבי לזר יותר גדול ממנו. כי רבי לזר לא אכל חרובים, כשרבי לזר היה צריך לאכול ופעם לא היה מה לאכול, הוא גם אכל חול. כמו שמופיע בגמרא, מופיע במדרש חז"ל. אז הוא גם אכל חול, מופיע במדרש בספר דברים, הוא מצץ חול כמו שידוע. חוץ מזה מה? חרוב אמרנו, הסתפקות במועט. אמינו, כן. המים זה ענבה. ענבה הוא אמר, הראיה שרבי לזר אמר כל הדברים בשם הרבה שלו. אז זה סמל לענבה, הוא לא רצה לקחת על עצמו כלום. בכותלי בית המדרש, כאן רבי יהושע נעמד על רגליו. למה? אמר רבי יהושע, אם אתה מדבר על כותלי בית המדרש שיוכיחו על ההתמדה שלך, אם אתה מדבר על התמדה אז אני פה לפניך. למה? לא שרבי יהושע חשב שהוא מתמיד גדול יותר מרבי לזר, אבל כולנו יודעים מתי רבי לזר הגיע לבית המדרש. הוא היה בן 28, היות והיה בגיל 28 אז הוא הגיע לבית המדרש. מתי הגיע רבי יהושע לבית המדרש? הוא היה בן יום אחד, ברגע שאמא שלו ילדה אותו, הביאה אותו לבית המדרש כדי שהאוזניים שלו ישמעו דברי תורה. זה לא כמו היום שאתה לוקח שלושה ימים בבית חולים ואחרי זה בבית חצי שנה אתה מוציא אותו, שם לו מובייל שהראש שלו ישתובב כל הזמן ככה. דבר ראשון, הביא אותו לבית כנסת שהאוזניים שלו ישמעו דברי תורה, וככה על ידי כך השתרש בו הדברי תורה. אז כאן רבי יהושע נעמד על רגליו ואמר, תשמע, אם אתה מדבר איתי על התמדה, אני פה מהיום הראשון לחיים שלי, ישר ממעייני הישועה, הלכתי מיד לבית המדרש שישמע כל תורה. אז לכן אני לפניך פה, ככה מסבירים המפרשים. טוב, רבי יהושע ראה שלא מקבלים שום ראיה, אמר, אם הלכה כמותי מן השמיים יוכיחו. יצא בת קול ואמרה, מה לכם אצל רבי לזר שהלכה כמותו בכל מקום? עמד רבי יהושע על רגליו ואמר, לא בשמיים היא. מהי לא בשמיים היא? אמר רב ירמיה שכבר ניתנה תורה מהר סיני, אין לנו משגיחים בבת קול. שכתבת בתורה אחרי רבים להטות, אנחנו הרוב, אז הלכה כמותנו. מספר את הגמרא, אשכחי רב נתן אליהו, שואל אותו רב נתן אליהו, תגיד, מהי כובד הקדוש ברוך הוא באי שעתה? מה הקדוש ברוך הוא עשה באותה שעה שפה התווכחו, והביא ראה מהחרובים, ויצא בת קול ואמרה, מה לכם אצל רבי לזר שהלכה כמותו בכל מקום? מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוא אומר, כחייך ואומר, הקדוש ברוך הוא צחק ואמר, ניצחוני בניי, ניצחוני בניי. הבנים שלי ניצחו. אומר, אם ככה יוצא, שאף על פי שיצא בת קול ואמרה שהלכה כרבי לזר, בשמיים אמרו, אנחנו פוסקים כרבי לזר. כאן למטה אמרו, ריבונו של עולם, אנחנו פוסקים כאן את ההלכה, נתת לנו את התורה, ומאז שנתת לנו את התורה, אנחנו פוסקים מה לעשות. אומר הספר, אומר רב חיים קמיל, רעיון נפלא ביותר. זה מה שכתוב, שהקדוש ברוך הוא מתאווה שיהיו ישראל עמלים בתורה. למה הוא מתאווה? הוא מתאווה שיהיה תופעה כזאת של ניצחוני בניי, ניצחוני בניי. הקדוש ברוך הוא מחייך כאשר הבנים שלו מנצחים אותו. למה? כי התורה ניתנה לנו ואנחנו פוסקים על פי התורה. הקדוש ברוך הוא נתן ביד חכמים לקבוע הלכות, והיות והוא נתן לנו לקבוע את ההלכות, אז ההלכות נפסקות על פי מה שנקבע כאן. נראה את זה אולי בשבוע הבא, זה קשור להלכה שקשורה לחג השבועות. שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, הוא נפקיד בידינו את הכוח להחליט כאן מה נעשה בעולמות, ומה שהוא, אנחנו פוסקים כאן, זה משפיע גם למעלה. כולם מכירים את הגמרא בראש השנה, אומרים חז"ל שבאותו רגע שכאן קובעים ראש חודש זה נקבע גם למעלה, ברגע שכאן קובעים חג זה נקבע גם למעלה. בשבת אנחנו אומרים מקדש השבת, בימים טובים אנחנו אומרים מקדש ישראל והזמנים, כי הקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל את הכוח לקדש את הזמנים, אז אנחנו קובעים מתי ראש חודש, וחז"ל דורשים על הפסוק, אותם אומרים חז"ל, אפילו שוגגים, אפילו מזידים, אנחנו קובעים מתי, וזה נעשה על פינו. אומר רבי חיים קמיל, זה מה שכתוב בתוירס קויאנים, שהקדוש ברוך הוא מתאווה שיהיו ישראל עמלים בתורה, זה לא סתם מתאווה, כי כל דבר יש לו בשמיים, הכל יש לו, אפילו שהוא נתן לנו את התורה, יש לו את התורה. דבר אחד אין לו בשמיים, מה אין לו בשמיים? את כוח הפסיקה אין לו בשמיים, זה הוא נתן בידינו. אם הוא נתן את זה בידינו, הדבר שאין לו הוא מתאווה, מה אין לו?
זה כוח הפסיקה ניתן בידינו, ולזה הקדוש ברוך הוא מתווה. עד כאן הדברים שכותב רבי חיים קמיל. הייתי רוצה לעמוד על נקודה קצרה מאוד בעזרת השם ולהיכנס בה, ומכאן להגיע לתוך נושא שאנחנו רוצים להרחיב בו. למדנו מכאן שאם בחוקותיי תלכו, הכוונה לעמל התורה. מה פירוש הדבר עמל התורה? למה הכוונה בעמל התורה? התורה, כדי שתיחקק בגופך, בחוקותיי זה מלשון חקיקה, כדי שהתורה תיחקק בגופך, זה לא יכול להיחקק על ידי לימוד. זה חייב להיות על ידי עמל. התורה דורשת ממך לעמול בתורה כדי שהתורה תיחקק. חז"ל הקדושים אומרים שכל העניין הזה שנאמר בתורה, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה כדי להתגבר על היצר הרע, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורה תבלין, הגמרא המפורסמת במסכת קידושין, אומרים חז"ל, משל לאדם שיש לו פצע, אמר לו, כל זמן שהתחבושת עליך, אתה תדע שאתה לא תעלה נמק. ברגע שהתחבושת לא תהיה עליך, זה יעלה נמק הפצע הזה. ולכן, פירוש הדבר שתורה זה לא פשט, אתה לומד תורה ומסיר את התורה, הלכת הביתה, התורה הולכת ממך. התורה צריכה להיות חקוקה בך, צריכה להיות חלק בלתי נפרד ממך. אם התורה היא חלק בלתי נפרד ממך, אז פירוש הדבר, אם בחוקותיי תלכו, שהתורה נחקקת אצלך. וזה היסוד הגדול שרבותינו רוצים ללמד אותנו כאן. ולכן, אומרים לנו רבותינו שהגמרא אומרת לנו במסכת מגילה, אם יאמר לך אדם יגעתי ולא מצאתי, אל תאמין. למה? כי יש הבטחה של הקדוש ברוך הוא שהאדם יגיע, יש לו סייעתא דשמיא, והוא יצליח. אם יאמר לך אדם לא יגעתי ומצאתי, אל תאמין. אם יאמר לך אדם יגעתי ומצאתי, תאמין. כך אומרת הגמרא, ממרה של רבי יצחק בגמרא במגילה דבר. שואל הסבא מכלם שאלה מאוד יפה, אם יאמר לך אדם יגעתי ולא מצאתי, אל תאמין לו. למה? כי הקדוש ברוך הוא מבטיח שאם תתייגע יהיה לך סייעתא דשמיא, הקדוש ברוך הוא נותן הבטחה. תראה רבי אליעזר הסתום, כאשר הלך ללמוד ולא קלט שום דבר, ועד גיל 28 לא ידע קרוא וכתוב ולא תפס מה מדברים איתו, והיה לו רבנים שכל הזמן לימדו אותו תורה. תסתכל את רבי עקיבא שעד גיל 40 לא ידע קרוא וכתוב, ואפילו ברכת המזון לא ידע, כך כתוב במדרש הגדול, ותראה מה נהיה איתם. רבי אליעזר הגדול הוא הרבי של רבי עקיבא. אתה רואה מה האדם הגדול הזה שבגיל 28 אמר, זהו, אני גמרתי עם העניין, אני עכשיו יושב, עד שאני לא קולט, אני לא עוזב. הקדוש ברוך הוא שלח לו את אליהו הנביא זכור לטוב, ושלח אותו לישיבה של רבי יוחנן בן זכאי, והפך אותו לגדול הדור, רבי אליעזר הגודל. יש לנו מושג מה זה רבי אליעזר הגודל? הרבי של רבי עקיבא. כשהוא נפרד ממנו, מה שהגמרא מספרת, מה רבי עקיבא עשה לעצמו, פצע את עצמו מהצער שהיה לו על האובדן של רבי אליעזר. שני אנשים שקיבלו לעצמם להתייגע בתורה, ותראה מה קרה, תראה מה שאיפה הם הפכו. אז אין דבר כזה אדם שאומר יגעתי ולא מצאתי. אם תתייגע, יש הבטחה של התורה. אם תחפשנה ככסף, אם תבקשנה ככסף, כמכונים תחפשנה, אז תביני, אין דבר כזה. כמו שאתה מחפש מטמון, אומר לך, תשמע, כאן יש מטמון, קולומבוס השלישי התמין פה מטמון, ואתה בטוח שמישהו העיד לך, הוא היה פה דור אחרי דור, אני אומר לך, כאן הוא שם את זה במקום, לא יודע, מטר פה, מטר שם, קילומטר פה, זה פה באזור. אתה עומד עם הקונגו כל הזמן, ככה הוא אומר, כל הזמן. למה? הוא בטוח זה פה יהיה, נכון? הוא לא מניח לרגע, הוא יודע שפה זה נמצא, אז הוא לא מפסיק. למה? הוא יודע, יש מטמון. אם יש מטמון, אז הוא לא עוזב את המקום. למה אתה עזוב? תעזוב את המקום, מה קרה? תתייאש. הוא אומר, מה פתאום? הוא אמר לי שכאן התמינו את זה, באותו רגע שכאן התמינו את זה, כל רגע, אז הוא לא יעזוב את המקום הזה. אז ברגע שבן אדם מתייגע, יש לו הבטחה של עזר שמיים. הקדוש ברוך הוא מבטיח, אתה מתייגע, תזכה לעזר שמיים מיוחד. אם יאמר האדם, יגעתי ומצאתי, ודאי תאמין לו, זה הבטחה של הקדוש ברוך הוא. שואל הסבא מכלם, אבל למה אתה אומר, אם יאמר לך אדם, לא יגעתי ומצאתי, אל תאמין לו, תבחון אותו. תבחון אותו, אומר רבי אליעזר, מה אתה אומר? לא יגעת ומצאת, בוא רגע, בוא. תיקח בבקשה מסכת ברכות, אומר דם, סגור המסכת, תתחיל לקרוא. ממתי קוראים את שמע בערבית משעה שהכהנים נכנסים לחוב בתרומתה נסוף השמורה הראשונה? תתחיל לבחון אותו, בבקשה, תדלג 20 דף, תגיד לו מה כתוב, עוד דף חף, תספר לו מה כתוב. מה הסיפור שמע עם ההוא שקראו לו את הבגד לזה? תקרא לו, נו, מה הבעיה? תבחון אותו, מבחן סיכה, תגיד לו מה כתוב. אם הוא יודע, הנה יש לך, אומר, לא יגעתי ואני יודע, תאמין לו, מה אתה רוצה? מה הוויכוח הגדול? לא יגעתי ומצאתי, אל תאמין לו. למה לא תאמין לו? תבחון אותו. אז יש לך, תבחון אותו, תדע. אומר הסבא מכלם, אין ספק שיש בני אדם שלא עמלים ויודעים. אין ספק, יש אנשים שיש להם
מצלמה. אני, מה זה מצלמה? אתה שם להם דפים, הוא יודע הכל. לא הלחם ולא אף אחד מישראל, כאן לא רחוק מכאן, היה גר אדם אחד, שלא הלחם, השתבשה עליו דעתו, לא יודע אם השתבשה עליו, הוא נולד משובש, אין לי מושג בדיוק מה זה, אבל בקיצור, היה גר פה לא רחוק מפה, הוא כבר נפטר לפני כמה שנים. האדם הזה, כל דבר שהיית שואל אותו ידע, מה, היה לו ראש פנומנלי, והוא צילם הכל, כולל דפי זהב. כולל דפי זהב. היית אומר לו, תגיד, כמה ברקוביץ' יש בבני ברק? 32. והוא אומר לך את כל הברקוביץ'ים, ככה היא מתפרד טלפון. כמה אברמוביץ', אומר לך כל, אומר לך כמה, אפילו כהן הוא ידע, מילא אברמוביץ' זה לא סיפור גדול. כהן הוא ידע כמה יש פה, כמה יש פה, כמה יש בחולון, כמה יש פתח תקווה. מה זה הדבר הזה? צלמניה, מצלם, יודע, אגיד לך 32 זה, זה יודע, מספרי טלפון. מה זה, זה חוכמה של יגעתי ומצאתי? אתה נותן לו לקרוא, ואחרי 5 דקות הוא יודע מה יש שם. את הראש שלו מצלם, חבל רק שהוא לא ידע מי זה גמרא, אבל דעתו לא הייתה 100%. אומרת הגמרא, אין ספק שאחד שיש לו צלמניה מצלם, אבל לא לזה התכוונה התורה. מה התורה התכוונה? התורה התכוונה לעמל ויגיעה. התכוונה לא יקרה לאחד שמצלם, התורה רוצה שהתורה תהיה חלק ממך. חלק ממך, כשהתורה תהפוך לחלק ממך, זה יכול להיות רק על ידי דבר אחד. איך זה? אם בחוקותיי תלכו שתהיו עמלים בתורה. אם אתה לא עמל בתורה, אתה יודע את התורה, אין ספק, אתה יכול לדעת את התורה, הכל בסדר גמור. אבל אם כל זה שאתה עושה את כל הדברים האלה ואתה יודע את התורה, זה לא נקרא שהתורה נחקקת בך. התורה רוצה שהתורה תחקק בך, כדי שתחקק בך יש רק דרך אחת. עמל התורה, יגיעת התורה, היא זאת שמקנה לך את החקיקה בתורה. אומר השם משמואל, דבר נפלא ביותר, אבל אולי לפי זה נקדים את החופץ חיים. חופץ חיים בתחילת פרשת בחוקויסא מביא את מה שכתוב בגמרא מסכת ברוך, דף י"ח, אומרים את זה בשעה שמסיימים מסכת. בשעת סיום מסכת אנחנו אומרים כך, אנו עמלים והם עמלים. אנו עמלים ומקבלים שכר, והם עמלים ואינם מקבלים שכר. שואל החופץ חיים, איפה אתה רואה דבר כזה, הם עמלים ואינם מקבלים שכר? אתה מזמין ארון מנגר, הוא לא מקבל שכר, סיים את הארון, אתה 5,000 שקל, אתה משלם לו 500 שקל למטר, 10 מטר, מה זה הם עמלים ואינם מקבלים שכר? ככה שואל החופץ חיים. אומר החופץ חיים, הם המגיעים, מקבלים שכר על, על המוצר, על מה שהם עשו, הם מקבלים שכר. הזמנת הארון, סיימו את הארון, יש שם 10 מטר, מקבלים 5,000 שקל. אותך מעניין אם הוא עשה את זה ביומיים או בחצי שנה? אתה משלם על המוצר, אם הוא עשה את זה ביום אחד, מה זה מעניין אותך? הוא עשה נעליים, 2,000 שקל זוג נעליים, אכפת לך כמה זמן לקח לו לעשות את הנעליים? כמה זמן? עשה. אתה משלם על המוצר, לא מעניין אותך כמה. ואם הוא בא אליך אחר כך ואומר, שמע, חישבתי את הארון לפי 500 מטר, כי חשבתי שאני אעשה את זה בשבוע, אבל אם אני עשיתי את זה בשלושה שבועות, אז זה לא היה כדאי, תוסיף לי עוד 1,500 שקל. תחזיק את הארון אצלך, כל טוב להתראות, אני אמצא מישהו אחר. למה? הוא אומר, אני לא מעניין כמה זמן עבדת את זה. אם היית עושה את זה ביום אחד, היית מחזיר לי 1,500 שקל? לא, אז מה אתה רוצה שלקח חודשיים? מה זה מעניין אותי? אני משלם על המוצר, מה זה משנה לי כמה זמן זה עד שהוצאת אותו? אומר החפץ חיים, זה מה שכתוב כאן. אנו עמלים ומקבלים שכר על העמל, לא מקבלים שכר על התוצר. אם אנחנו עמלנו ויגענו להביא תשובה של דבר, אנחנו מנסים להבין כאן סוגיה, ולוקח לנו הסוגיה הזאת של סבא דבעתונה להבין אותה, לוקח לנו חצי שנה, אז לקח חצי שנה, אתה מקבל שכר על מה שהשקעת, לא על התוצר. רבי לזר בשעה שעסק בתורה וכמה זמן, הוא מחזל, היה לומד הלכה אחת בשבוע. הלכה אחת בשבוע היה חוזר עד שדיבק אותו, כך אומרת הגמרא. תגידו, אז מה, אז הוא עמד הלכה אחת בשבוע, אז הוא לא יקבל שכר? זה מה שהוא הצליח? אם הוא עומד על ההלכה הזאת שבוע, אז זה הוא מקבל שכר. 40 שנה רבי עקיבא למד עד שהפך להיות רבי עקיבא. אתם מבינים שאדם הולך לחדר ולומד א' ב' ביחד עם הילד שלו. אתה מקבל שכר על התוצר? אתה מקבל שכר על העמל. הם אומר עמלים ואינם מקבלים שכר. אצלהם השכר, העמל הוא לא השכר. השכר הוא על מה? על המוצר. גמרת נעליים, תקבל את הכסף, גמרת את החליפה, תקבל את הכסף, גמרת את הארון, תקבל את השכר שמגיע לך. וזה ההבדל בין עמלים ומקבלים שכר, ועמלים ואינם מקבלים שכר. בא הספר שם משמואל, ואומר יסוד שכבר אמרנו אותו, אבל בכל אופן עכשיו ראיתי שהשם משמואל אומר אותו, שנת תפר שעין ג' אומר השם משמואל, אם בחוקויסא תלכו שתהיו עמלים בתוירו. מה זה שתהיו עמלים בתוירו? מביא המדרש. מביא המדרש, דוד המלך אומר, פסוק שמופיע בתהילים קוף יוטט בעוד ח', חישבתי דרכי ואשיב הרגלי אל עדותיך. מה זה חישבתי דרכי ואשיב הרגלי אל עדותיך?
אומרים חז"ל, אומר דוד המלך, בכל יום ויום הייתי מחשב ואומר למקום פלוני אני הולך, למקום פלוני אני הולך, והיו רגליים מוליכות אותי לבית המדרש ולבתי כנסיות. כך אומר דוד המלך, חישבתי דרכי ואשיב הרגליי אל עדותיך. אם בחוקותיי תלכו ואשיב הרגליי, ההליכה היא באמצעות הרגליים. אומר דוד המלך, בכל יום הייתי אומר למקום פלוני אני הולך, למקום פלוני אני הולך, ורגליים מוליכות אותי לבית המדרש. רבותיי, אני מתאר לעצמי שעוד לא קרה לכם דבר כזה, נכון? רצית ללכת לבנק, הגעת בטעות לבית הכנסת. קורה הפוך, שאתה רוצה ללכת לבית הכנסת, הגעת לבנק, זה קורה לנו יותר. טוב, אבל בכל אופן, מה זה חישבתי דרכי ואשיבה, רציתי ללכת לפה, הגעתי לבית הכנסת. רחמנא ליצלן, זה אותותות של התחלה של אלצהיימר דבר כזה. בן אדם רוצה ללכת לפה, הגיע לפה, כדאי שתיקח פתק עם השם שלך, שיהיה רשום פה עם כזה פתקית, למי אתה שייך ומה מספר טלפון של המשפחה, למוקד לשעת חירום. ואיך אתה אומר דבר כזה? חשבתי לי פה, הגעתי לפה. מה אומר כאן דוד המלך? אומר השם משמואל, אתה יודע מה אומר לנו דוד המלך? דוד המלך אומר לך, כאשר אתה עמל, הגוף שלך הופך להיות למהות אחת של נשמה. הגוף שלך הופך להיות קדוש ותארה, אומר השם משמואל. אתה רוצה לראות? אומר דוד המלך. כל יום יש מאבק בין האדם, בין הגוף לנשמה. הנשמה רוצה להיות כל יום בבית הכנסת, היא לא רוצה ללכת הביתה בכלל. טוב לה פה שיעורי תורה, לא רוצה ללכת הביתה. הגוף לעומת זה לא רוצה להיות פה רגע אחד, הוא רוצה ללכת בבית, לאכול, לישון, ליהנות מהחיים. מה לצאת בחום הזה לשיעורי תורה? תדליק המזגן, תאכל אבטיח קר, תחכה עד שיודיעו לך שנגמר החמסין, ותלך הביתה. הגוף לא מעוניין לצאת מהבית, טוב לו ככה. הגוף רוצה ליהנות, הגוף רוצה לשמוח במה שהוא שמח, הנשמה לא צריכה להיות בבית, היא צריכה כל הזמן לצאת החוצה ללמוד, זה מה שהיא צריכה. אז כל הזמן מתנהל מאבק איתנים בין הגוף לבין הנשמה. מצד אחד הגוף רוצה להנות, מצד שהנשמה, הנשמה רוצה ללמוד. אז אתה צריך להילחם כל יום, אתה צריך להילחם מה? להכניע את הגוף שלך שירצה ללכת ללמוד, אתה צריך לגרור אותו בכוח. אומר דוד המלך, אני גמרתי עם זה. היום הגוף שלי רוצה ללכת ללמוד. חישבתי דרכי ואשיב הרגליי לעדותיך, בכל יום למקום פלוני אני הולך. אני הולך למקום פלוני, אני רציתי ללכת לבנק. אבל מה, הגוף שלי אומר, רבלה, אני כבר לא הולך לבנק, אני הולך רק לבית הכנסת, אני לא מכיר בנק, תשלח להם הודעה שהתפטרת מהבנק. אין, אני לא בבנק יותר. פירוש הדבר, אומר דוד המלך, אני באמצעות עמל והגיעת התורה שעשיתי, שרק חצותו הלילה אקום להודות לך, דוד המלך קם בחצותי לכינור תלו למעלה מיטתו, הוא קם, הפך את הגוף שלו להיות חתיכת נשמה. אומר לנו השם משמואל, זה פירוש הדבר, שיגיעה בתורה מהפכת את הטבע לקדושה וטהרה. הדברים האלה כתובים בחזון איש באיגרת, כותב החזון איש באחד האיגרות שלו, שעמל התורה הופך את הגשם לרוח ואת הגוף לנפש. ואם ניתן להוסיף על זה אפשר לומר, שהופכת את האדם למלאך. פירוש דבר שהאדם שמתייגע בתורה, היגיעה הזאת בתורה נחקקת בו, ברגע שהיא נחקקת בו, אז הגשמיות הופכת לרוחניות, הגוף הופך להיות לנשמה, וזה מה שאומר דוד המלך. חישבתי דרכי, רציתי ללכת לחולין, אבל הגוף שלי כבר לא רוצה ללכת חולין. הגוף שלי, לא הנשמה, הגוף שלי הפך להיות חתיכה של תורה. איך זה קורה? זה לא קורה מלימוד התורה, זה רק קורה מעמל התורה. עמל התורה, כשאדם מתייגע לחזור הסוגיה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, זה חוקק את התורה בגוף שלו. זה הופך את הגוף שלו להיות חתיכת נשמה. אלה הדברים שמלמדים אותנו רבותינו כאן בפרשת בחוקותי. לאחר ההקדמה הזאת, אני רוצה בעזרת השם להיכנס להילולה של היום. ההילולה עוד לא נגמרה ברוך השם, יש עוד ברוך השם כמה עשרות אלפי אנשים במירון עדיין רוקדים. מה להילולה ברוך השם עוד נמצא, כידוע לכולם, עד כמה ימים אחרי ההילולה עוד נמצא איתנו. אז בעזרת השם אנחנו רוצים קצת לדבר על ההילולה ולחבר אותה לפרשת בחוקותי וללמוד סוגיה בש"ס שאנחנו מכירים אותה היטב, עם פתיחה מאוד מעניינת. היום ברוך השם לא אמרנו תחנון, סייעתא דשמיא, לא בשחרית, לא במנחה, אפילו במנחה שלפניה, אתמול בלילה, אתמול במנחה, גם לא אמרנו תחנון. נו, ברוך השם, מה קרה? אז בהלוכה מופיע מה שהזכרנו בשבוע שעבר, מה שמביא הרמ"א, שבגלל שפסקו תלמידי רבי עקיבא מלמות. דיברנו בשבוע שעבר בהרחבה גדולה. בא פרי חודש ושואל שאלה, מה אתה שמח שהם פסקו מלמות? אז הבאנו את הרמ"א מפנו, שאומר הפעמנו, הם כבר לא חוזרים עוד פעם בגלגול, הם כבר תקנו את זה ולא חוזרים עוד פעם. טוב, בא כף החיים ואומר, אותו דבר מפיע הפרי חודש עצמו, שהשמחה היא לא על תלמידי רבי עקיבא שמתו, אלא אומר שאת זה שרבי עקיבא העמיד חמישה תלמידים חדשים, אז זה הייתה השמחה. אומר כף החיים בשם אחידו בספר טוב עין,
שבאותו יום התחיל רבי עקיבא ללמד את החמישה התלמידים החדשים, וזה היה בל"ג בעומר, ולכן עושים בל"ג בעומר שמחה, כיוון שזה היה הזמן שרבי עקיבא חידש בחזרה והעמיד חמישה תלמידים חדשים. טוב, ככה מופיע, לא מוזכר פה לא מילה אחת על הילולה דרשב"י, לא מופיע פה מילה אחת שהוא נפטר, מופיע פה רק דבר אחד, רבי עקיבא, מתו התלמידים שלו, והתחיל עכשיו ללמד את התורה מחדש. בא חי אודום, ואומר לו, תדע לך, ביום הזה, נפטר רבי שמעון בר יוחאי. חוץ מזה, כל מה שאתה אומר, פסקו תלמידי רבי עקיבא מלמות, הכל נכון. אבל תדע לך שביום הזה, ל"ג בעומר, הוא יום הילולה דרשב"י, ולכבודו נוהגים קצת שמחה. אותו דבר מופיע גם בערוך השולחן, תו צדי ג', מחזיקים את היום הזה לקצת יום טוב, הוא אומר, קצת יום טוב מחשיבים את היום הזה, ולכן גם לא אומרים תחנון במנחה שלפניו, ונהגים לקרותו הילולה דרשב"י, ובארץ ישראל מרבים בתפילה ובהדלקת נרות על קברו, ואומרים שנשתלק ביום זה. אותו דבר מופיע בחידו בברכי יוסף, כתבו שפטירת רשב"י הייתה ביום ל"ג בעומר, והוא יום דהילולה דילי. אותו דבר מופיע בחידו, בספרו מורה באצבע, יום ל"ג בעומר ירבה בשמחה לכבוד רשב"י, זכותו יגן עלינו, כי הוא יום דהילולה דילי. צריך לדעת דבר מעניין מאוד, שהחידו בספר האחרון שהוא כתב לפני מותו, שנה לפני שהוא נפטר, הספר הזה נקרא בשם מרית עין. בספר מרית עין, בליקוטים הוא כותב, שבאמת כתוב בספר פרי עץ חיים שנסתלק רשב"י ביום ל"ג בעומר, יש חולקים על זה. אף על פי שהוא כותב את זה בשתיים שלוש מקומות, שזה יום הילולה דרשב"י, פתאום הוא כותב יש חולקים על זה. אז מה השמחה? ויש כאלה שאומרים שלא נפטר ביום זה, אלא הוא יום שמחת רשב"י, שבו התחיל רבי עקיבא ללמד תורה לחמישה תלמידים, ורשב"י בר שמעון בר יוחאי נמצא שם בתוך הקבוצה הזאת. נו, אז זה השמחה הגדולה, לא קשור לפטירה של רבי שמעון בר יוחאי. ככה מביא החידו בספר האחרון שהוא כתב בימי חייו. טוב, אז למדנו קצת מה היה היום, פסקו תלמידי רבי עקיבא, התחיל ללמד, הילולה דרשב"י, לא, למדנו הכל. אני רוצה לעמוד על פיוט שאנחנו שרנו אתמול בלילה, בכמה מקומות גם שרו היום, ויש כאלה, אני לא יודע מה המקור של המנהג, ששרים את זה בכל ליל שבת. בכל ליל שבת שרים את השיר על רבי שמעון בר יוחאי. נהוג, אני לא יודע, בבית ובבית הכנסת שורים. הפיוט הידוע, כתב אותו רבי שמעון לוי, מחבר ספר, מה? טוב, בקיצור, אז יש לנו כאן את הפיוט הזה שכתב אותו רבי שמעון לוי, בעל מחבר ספר כתם פז, והספר הזה על בראשיס ושמות ספר גדול בקבלה, המחבר של הספר היה גדול, ידוע מגורי הארי, אדם גדול מאוד, כמדומני שהוא הלך, הוא היה בדרכו לארץ ישראל, הוא עבר בלוב, הוא ראה שמה שיש שם עזובה רוחנית, אז הוא נשאר שמה לעשות, ושם אני חושב הוא נפטר גם. בקיצור, יש לו ספר מאוד מפורסם על התורה, והוא חיבר פיוט. ידוע לכולם שהפיוטים האלה שאנחנו קוראים אותם, אם זה סליחות, אם זה יוצרות, אם זה כל מיני פיוטים שנכתבו בדורות קודמים, זה לא מה שנקרא היום שאנחנו מכירים כל מיני כותבי שירים למיניהם, או כותבי חרוזים למיניהם, אין קשר בין אחד לשני, זה רק צריך להסתיים באותו אות. עמד ליד החלון, ראה אווירון, משך את האווירון ואכל מלפפון. העיקר שזה נגמר בנון סופית והכל זורם ביחד. קשר בין החלון לבילון דווקא כן מתחבר, אבל בין האווירון למפפון אין שום קשר חוץ מזה שנגמר בנון סופית. ככה זה נקרא בסוף, ובסוף הוא אומר זה הדיכאון, זה הלילה והכל בסדר גמור. יצא שיר חבל על הזמן. יופי. רבותינו הראשונים והאחרונים, ובראשם תנאים כמו רבי אליעזר הקליר, שכתבו יוצרות כמו יוצר לשבת הגדול ויוצר לשבת פרה ויוצר לשבת החודש וכל מה שיש שם ביוצרות שאומרים בחלק מקהילות ישראל, צריך לדעת שהיוצרות האלה זה לא פשוט. יש המון הלכות בכל יחידה כזאת, הלכות שנלמדות ממשניות, ממדרשים, והמון דברים שאתה לא מוצא להם סימוכים רק בתוך הפיוטים האלה. הם המקור לכל מיני דברים, לכל מיני מדרשים שאין לנו בידיים. מדרש אבקיר ומדרש תדשה, ואתה מוצא את זה שם, הם המקורות של הכל, אין לנו את המקורות. אז בסליחות שאומרים האשכנזים, יש להם כל יום סליחות אחרות. בני עדות ספרד יש להם 40 יום אותו סליחות. אצל האשכנזים זה כל יום סליחות אחרות.
אתה לא מבין מה כתוב שם, אתה לא מבין מה נאמר שם, מילים בארמית, מאוד קשה להבין את זה. אז ברוך השם, אחשר דארה, יהודים גדולים ישבו על זה ימים וחודשים ושנים, והביאו לנו מוצרים מאוד יפים, ספרים נפלאים על פיוטי הסליחות, הביורים נפלאים על קינות, ביורים נפלאים על יוצרות. יש יהודי בבלזדם, דלק קוראים לו הרב לוי, הוציא כמה יצירות מופת על ביורים של סליחות, דברים באמת ממש מרוממים אותך, אתה לומד את זה משהו אחר, את היוצרות זה משהו אחר. דברים מרורים על עבודת הכהן הגדול ביום הכיפורים, איך זה מסתדר, דברים נפלאים. ברוך השם, בדור שלנו, הדור המשוכלל ברוך השם, יוצאים ספרים כל יום, 2-3 ספרים, ויש ספרים שגם עומלים על הפיוטים האלה, בר יוחאי שכתב אותו רבי שמעון לוי, ואחרי זה יש לנו ואמרתם כל אחי, פיוט שכתב אותו הבן איש חי. החלוקה שלהם, שהבית הראשון הוא מחולק ל-10 בתים, הוא כנגד 10 הספירות, ואחרי זה יש לך מה שכתב הבן איש חי, מחובר לפי סדר האלף-בית, לפי סדר האלפה-ביתה, 22 אותיות. טוב, אז אני, בעזרת השם, ביום שישי שעבר, עברתי ליד חנות ספרים, וראיתי ספר שנקרא שמן ראש על ענייני ל"ג בעומר. שמן ראש על ענייני ל"ג בעומר, הלעלתי בו קצת, ראיתי שם כמה דברים שעניינו אותי, רכשתי את הספר, כמדומני 57 שקלים מחיר הספר, קניתי את הספר שמן ראש. נו, מחבר הספר הוא רב אשר אנשל קץ, זה מחבר הספר, לא יודע איפה הוא נמצא המחבר, אני לא יודע אם עזרת השם שלא חוץ ימים ושנים, אין שם פרטים, אני לא יודע מה הספר הזה. בקיצור, ספר טוב מאוד, אבד ורם קהילה קדושה וין, זה האיש, נו, בסייעתא דשמיא. ראיתי את הספר הזה, אני מתאר לעצמי גם שהוא קרא לספר הזה שמן ראש, בגלל שקוראים לו אשר, הוא מאשר שמנה לחמו, אז הבנתי שזה שמן ראש מתחבר עם אשר, נו, זה כבר דמיונות, אין שם הקדמה, אז אני לא יודע מה. נכנסתי לתוך האווירה, טוב, התחלתי לדבדף שם בספרים, ושם הוא מוצא שאלה, אני אומר לכם, אתה יכול לשיר 60 שנה, בר יוחאי נמשך את אשריך, ואתה לא שם לב לאיזה בג במערכת, הוא פשוט העיר את עיניי. שרנו אתמול, שרים היום, מוצאי שבת, ליל שבת, איפה ששרים, בר יוחאי נמשך את אשריך, שמן ססון מחבריך. מישהו יכול, מכיר אולי משחה או שמן שקוראים לו אשריך? אתם מכירים מושג? שאלתי פה בית מרקחת, אין להם כזה משחה. אין להם משחה כזאת. מה זה בר יוחאי נמשכת אשריך? הוא נמשכת באשריך או נמשך בשמן? בר יוחאי נמשכת בשמן קודש, ססון מחבריך, אשריך. מה זה נמשכת אשריך? איך אתה מורח את אשריך? פעמיים ביום? לפני המקלחת או אחרי המקלחת? מה זה בר יוחאי נמשכת אשריך? מה זה הדבר הזה? מי הלימית? שואל הספר, שמן ראש, שאלה מאוד יפה. או תשים אשריך לפני, או תשים אשריך אחרי. צריך לומר, אשריך, בר יוחאי, נמשכת, שמן, ססון מחבריך. בסדר גמור, או הפוך. בר יוחאי, נמשכת בשמן קודש, ססון מחבריך, אשריך. עוד הרהין, עוד הרהר, ודאי לא באמצע. זה לא תקוע שם. מה תגיד חרוזים? זה לא חרוזים. צריך לדעת מה הוא עשה פה, מה זה בר יוחאי נמשכת אשריך, אשריך זה לא משחה ולא שמן, אין שמן כזה שקוראים לו אשריך, אז איך אתה יכול למרוח אשריך? בר יוחאי נמשכת, אלא מה? אתה רוצה להגיד שהוא נמשך בשמן משחת קודש? בסדר גמור, אז תכתוב, בר יוחאי נמשכת בשמן ססון, אשריך, זה מה שצריך לומר, לא בר יוחאי נמשכת אשריך, באשריך לא מושכים ולא מורחים על הגוף שמן שנקרא אשריך, אין כזה שמן להשיג. שאלה מאוד יפה ששואל הספר שמן ראש, והיה כדאי לקנות את הספר רק בשביל השאלה הזאת. נו, רבותיי, כדי להבין את הספר הזה אנחנו רוצים קצת להיכנס לתוך הסוגיה. באחד הבתים מופיע שם, כמובן שאם היה לנו את הזמן, אם היה מה שנקרא הילולה דרשב"י, נמצכת איזה 3 חודשים, אז היינו כל שבוע בית אחד מסביר מה זה קו הירוק, מישהו יודע מה זה קו ירוק אצל רבי שמעון בר יוחאי? 443, אה? כן, בסדר, לדעת מה זה קו הירוק, מה זה כשרן שין קשריך. אמרנו אתמול, קו ירוק, שאלתי מישהו, מה זה קו ירוק? קו ירוק! שמזל שהוא לא אמר דולר, אמר קו ירוק, ברוך השם. מה זה קו ירוק? אם כתוב קו ירוק, זה ירוק, אני אומר לך, הוא בטוח שזה ירוק. טוב, בסדר גמור. אז זה צריך להבין את הדבר הזה.
אז צריך ללמוד כל קטע, ויש על זה מפרשים, ויש על זה ביורים, על כל דבר, מה מונח כאן, נו, בסדר גמור. רבותיי, בר יוחאי, מושב טוב ישבת, יום נסת יום אשר ברחת, במערות צורים שעמדת, שם קנית אותך ועדריך. רבותיי, מושב טוב ישבת, אתם מוכנים להחליף את המושב הזה? אתם מוכנים לשבת במושב הזה? שואל הספר בוצינה דאורייטה, מושב טוב ישבת, מה יש שם? דוקטור גב, איזה מושב טוב יש שם? מה יש שם? מתכוונן, מה זה מושב טוב ישבת? מה הוא ישב? ישב בתוך עול עד הגרון שלו. היה לו מסגן עם שלט? מה היה לו שם? יושב שם בתוך עול כל היום, אין שם לא מעברר ולא מסגן ולא מיטה לישון, אפילו לא רבי עקיבא. רבי עקיבא עוד ישן על הרצפה, זה ישב על החול עד הגרון. פיג'מה הוא לא הביא איתו, אז הוא ישב בחול עד הגרון, ככה הוא נרדם בישיבה, במפורט יוסף, ולא היה לו לא ארבע מינים בסוכות ולא מצות בפסח, ולא, אני לא מדבר על פירות ט"ו בשבט, היה לו חרובים אמנם, אבל לא, מה שיש לנו 30 מינים שכתוב בארי שצריך לאכול, גם זה לא היה לנו, ואיפה עשה משלוח מנות, מה שלח לבן שלו חרובים, הוא החזיר לו חרובים, במפורט יוסף, אה? ומה הוא עשה בפסח? מה היא מצאה בליל הסדר? איפה מסובין? בתוך הקרית, לא היה לו איזה קרית משהו? איפה גבינה? בחג השבועות עוד מעט במפורט יוסף, כמה קומות של גבינה עם דובדובן למעלה במפורט יוסף. איפה כל זה? אני לא מבין אותך, מה, איפה הוא הולך לשיב? מושב טוב ישבת, אתה מוכן לשבת במושב הנוח הזה שקוראים לו מושב טוב? אני אומר, מה אתה רוצה שיהיה כתוב? בר יוחאי מושב לא טוב ישבת, שם קנית אותך ועדריך, מושב טוב ישבת? בוא תראה אותך יושב על המושב הזה, בוא נראה אותך. מה זה מושב טוב ישבת? לזה אתה קורא מושב טוב? נו, אז בוא נחזור ברשותכם לתוך המערה, ונראה איך יושבים שם במערה הזאת. מספרת הגמרא, מסכת שבת, דף למד ג', אף אחד לא צריך להתבלבל, דף למד ג', אגבה עומר, הכל בסדר גמור. מספרת הגמרא, ישבו בבית מדרש שלושה תנאים, רבי יוסי ורבי יהודה, ורבי שמעון בר יוחאי, ורבי יהודה שיבח את הרומאים, ואמר שהם עשו עכשיו שיפוצים מאוד יפים, והרחיבו את הכבישים, ועשו גם מזרקות, והכל בסדר גמור. רבי יוסף שתק, רבי יהודה, רבי שמעון אמר, מה פתאום, כל מה שעשו לצורך עצמם עשו, הכל לקחת כסף וכביש 6, והכל כספים לקחת מאיתנו, לא תרנונה, שום דבר לא עשו בשביל, הכל בשביל כסף, הכל אינטרסים. טוב, ישב שם בתוך בית המדרש, יהודה ברבי לוי, השאלה הם גורסים, רבי יהודה ברבי לוי, לא סליחה, רבי יהודה בן גיירים, לא רבי יהודה ברבי לוי, ישב שם רבי יהודה בן גיירים, והוציא את הדבר הזה החוצה. רש"י אומר, הוא לא הלך עם זה למלכות, הוא אמר את זה להורים שלו, לתלמידים שלו, והגיע הדבר למלכות, וכיוון שהגיע הדבר למלכות, אמרו, רבי יהודה שאילה אותם, נעלה אותו, נרומם אותו. רבי יוסי ששתק, יגלה לציפורי. רבי שמעון שגינה, יהרג. הוציאו צו הריגה על רבי שמעון בר יוחאי. מה עשו? אומרים חז"ל בהתחלה, הם ישבו בתוך בית המדרש, ואשתו הייתה מביאה לו לחם ומים. כאשר הגזרה התחזקה והגיע צו להגביר את החיפושים, וחיפשו אותו בית בית, אז הם הבינו שהולכים לתפוס אותם, אז מה הם עשו? אמר רבי שמעון בר יוחאי לבן של רבי אליעזר, אומר בוא בוא, בוא נברח, אומר, יתפסו את אמא, יענו אותה, ומי יודע מה יהיה, תגלה איפה אנחנו, וברחו למערה. המערה הזאת איפה נמצאת? מאיפה אתה לוקח זה בפקיעין? אה? איפה המערה הזאת? מה? מושב טוב, איפה זה טוב? מי אמר לך שבפקיעין זה טוב? אה? בזוהר אני חושב כתוב שזה היה בלוד. בזוהר כתוב שזה היה מערה בלוד, כך כתוב בזוהר. ראיתי פעם, אני ניסיתי היום לחפש את זה, לא הצלחתי. מה? שזה היה בלוד. טוב, בסדר גמור, אתמול אמרתי את זה באיזשהו מקום, אז אחד אומר לי, מה, בלוד? הוא אומר, כן. הוא עובד אצל ראש עיריית לוד, לא יודע איך קוראים לו, רביבו, לא יודע איך קוראים לו. אז הוא כותב לו, הייתי בשיעור והרב אמר שזה בלוד, האם אתה יודע מזה? אז הוא כותב לו, כן, ואני מחפש אותה עד היום. טוב, בכל אופן, כתוב במערה, המערה הזאת הייתה בלוד, נו, נפלא ביותר. רבותיי, ישב שם 12 שנה, והוא מגיע לשם במפורט יוסף, קדוש ברוך הוא עשה לו נס, עשה לו עץ של חרובים, ועשה לו מעיין של מים, בסדר גמור, פיין, ישבתם שם. כמה זמן הם ישבו שם? 12 שנה. איפה הם ישבו? אז צריכים לשבת, הבגדים התקלקלו, 12 שנה בגדים, טוב, חפרו בור, איפה עם מה? עם טוריה. מה היה להם טוריה? היה להם קונגו. עם מה הם פחו? עם הידיים שלהם לחפור בתוך מערה,
להוציא חול באיזה מערה ולהיכנס שם בתוך המערה, עשו כזה צורה של ישיבה, הם ישבו, והחול זה עמוק, נכנס להם עד הגרון, הם יושבים ככה, גרון מול גרון, יושבים בחוץ, אחד מול השני, לומדים תורה. אחרי 12 שנה שהם יושבים בתוך הבור, אין ארבע מינים, אין שמחת תורה, אין ראש השנה, אין שופר, אין מצות, אין כלום, אין משלוח מנות, אין קריאת מגילה, אין הדלקת נרות, שום דבר לא. מחשבה, זה נכון מאוד, אתה יכול לעשות כל מיני דברים. למעשה לא עשו, אין. באותו רגע, 12 שנה, עומד אליהו הנביא על פתח המערה ואומר, רבותיי, מי יודע, מי יודיע לרבי שמעון בר יוחאי שהקיסר מת? אני לא מבין. אליהו הנביא היה כל יום בא אליהם, כך כתוב בזוהר, שכל יום היה בא אליהו, אז למה הבעיה תיכנס בפנים? תגיד להם, רבותיי, אפשר לצאת, הוא מת, הברנש. למה הוא עומד בחוץ, אומר, מי יודיע? מה אתה יודע? תיכנס בפנים ותודיע. מה זה מי יודיע? מה זה רמקול הלוויה? תודיע, תיכנס בפנים, אתה יודע את הקוד כניסה למערה, תקיש את הקוד, תיכנס בפנים, והכל בסדר גמור, מה זה מי יודע? אומר הבן יהוידע, הוא לא יכול להגיד להם לצאת החוצה. למה? אם הוא יגיד להם לצאת החוצה, זה דבר שהנביא אומר, אם הנביא אומר לך לצאת החוצה, אתה לא יכול להיכנס עוד פעם. ואליהו הנביא ידע שהם יצאו החוצה, הם ישרפו את הכל, ואז יגיד להם הבת קול, לחזור בחזרה. אם רבי שמעון, אם יגיד להם אליהו הנביא לצאת החוצה, הם כבר לא יכולים לחזור. אז לכן הוא הלך בחוץ ואמר, מי יודע, מי יודע? נו, בסדר, יצאו החוצה. כל דבר שנתנו את עיניהם נשרף. יצא בת קול ואמרה, מה, להחריב את עולמי יצאתם? מה עשיתם? נו, מה הם עשו? יחזרו בחזרה לעוד שנה. אחרי שנה שלמה אמרו, משפט רשעים בגיהנום, 12 חודש. למה? הם עשו נזקים, הם שרפו, כל דבר שנתנו אתם נשרף, צריך כפרה על זה. אז הם חסו למערה, אמרו, שמה, הדינים עד שנה, כיפרנו על עצמנו, אפשר לצאת החוצה. יצא בת קול ואמרה, תצאו החוצה. בת קול הכניסה אותה, שבת קול תוציא אותה. נפקו, אומרת מה, יצא החוצה. כל דבר שרבי לזר נתן את עיניו, היה רבי שמעון מרפא. אמר לו, בני, עזוב אותך, מה הם ראו? ראו שם אנשים עובדים, אמר, מה? אנשים עוסקים בחיי שעה ועוזבים חיי עולם? איך יכול להיות דבר כזה? אמר לו רבי שמעון לך, עזוב, די לעולם, אני ואתה. אם אני ואתה פה, בוא נלמד תורה, תעזוב אותה, מי שרוצה לעסוק בחיי שעה, שיעסוק בחיי שעה, תעזוב אותה. טוב, אומרת הגמרא, ערב שבת, הם רואים אחד רץ עם שני חבילות של הדסים במפורת יוסף. שואל אותו רבי שמעון בר יוחאי, הלו, רץ, סליחה רגע, למה שתי חבילות? נו, מה היית עונה על המקום? היה מבצע ביש, לא? היה אחד פלוס אחד. אומר לו, לא, מה? אחד כנגד זכור, אחד כנגד שמור, מה? ברוך השם. אומר לו רבי שמעון בר יוחאי לרבי אלעזר בנו, אמר לו, ברוך השם, תראה כמה אנשים בן פורת יוסף, המצוות חביבים עליהם. יפה מאוד, נפלא ביותר. אז הם נרגעו, נחה דעתם. רבותיי, שואל הסבא מכלא, הוא אומר, אני לא מבין. מה הם התעצבנו כל כך? הם ראו אנשים שעוסקים בחיי שעה ומניחים חיי עולם. ולפני שהם נכנסו למערה, כולם היו בכולל. לא היה חקלאים. מה זה דבר חדש? עכשיו התחיל חקלאים? היה מבצע ב-2018, התחיל מבצע חקלאות. אכלו בחקלאות קודם, אז מה קרה? הם יוצאים החוצה ורואים משהו נורא והיום. אנשים עוסקים בחיי שעה, חורשים. איך אכלו קודם בננות? לא חרשו. איך אכלו קודם חיטה? לא חרשו. מה הטרגדיה הגדולה? ממה הם כל כך נרשו? שאלה של הסבא מכלם. חוץ מזה, מה הם נרגעו? הם ראו אחד עם רץ עם שני הדסים. אז מה קרה? אז זה שני הדסים, אז מה קרה? כנראה הם מבצע בחנות, אתם שירוץ עם שני הדסים, רץ עם שני הדסים. אז מה קרה? מה נרגעו? אומר הסבא מכלם, תשובה מאוד יפה. אומר הסבא מכלם, לא שהם כעסו, הם ידעו שאנשים עובדים. זה לא, אנשים עובדים, צריכים לעבוד, יש כללה. וזה התפך התוכל לכם. אבל הם ראו דבר נפלא. לפני זה, לפני שנכנסו למערה, הם ראו שאנשים עובדים בשביל הכללה ומתפללים בשביל הברכה. כי הם ידעו שהברכה נמצאת בתורה והברכה נמצאת בתפילה, אז הם עבדו, מה שנקרא בדעבד, רק בשביל הכללה, אבל כשהם הגיעו לבית המדרש, שם הם היו בשיא ההתפעלות, שם הם למדו בכל הכוח ובכל ההתפעלות, שבעבודה הם אמרו, יאללה, עבוד ככה, נגרור את הקומביין, יאללה, שיהיה קצת מחרשה, נזרוק חיטים, מה שבשביל הכללה, הקדוש ברוך הוא יסדר את זה כבר. ללמוד הם למדו בכל הברן, בתפילה הם היו בכל הכוח. כשרבי שמעון יצא מהמערה, הוא ראה דבר הפוך. מה הוא ראה? בדיוק להפך, שמה? שלעבוד עובדים בכל הכוח, חורשים עם כל הברן, בן פורת יוסף. בבית הכנסת, איך שמגיעים לבית הכנסת, אתה רואה כולם מתקשרים מלאכי השרת. מור השם, כולם מסכימים למה שאתה אומר, ונרדמים. פה אחד, אתה רואה ממש פה אחד,
כולם בחינה של אמירה לנוחרים, כולם מתחילים לנחור לך. אז הוא אומר, מה זה הדבר הזה? כשהם עובדים, עובדים בשיא המרת, ואחרי זה הם מגיעים לשיעור, כולם יושנים. הוא אומר, מה זה הדבר הזה? לכן כל דבר שהם נתנו, נתנו ביניהם ושרפו אותם. אבל באותו רגע שהם רואים שמה, שזקן אחד רס עם שתי חבילות של הדסים, הוא אומר, אני רואה שעם כל הברן, הוא רס שתי חבילות של הדסים, אחד כנגד שמור, אחד כנגד זכור, אומר, אני רואה אותם שעכשיו הם גם עושים את הפעולות של המצוות, הם עושים אותם בהתלהבות. אז נחה דעתם. ככה אומר הסבא מקלם. שמעתי רק מהרב שטיימן עוד הערה אחת, הרב שטיימן פעם אמר, שמשהו התלהב משני החבילות של הדסים, הוא ראה שהם יוזמים דברים לבד. הרב שטיימן אמר, סניש כלי נקפה לך. זה לא מה שנקרא ראש קטן. אמור לעשות, אני עושה מה שבקטנה. אמר, לא, איפה כתוב שקעת שתי חבילות של הדסים? כתוב שזה להריח בסמים. שקעת שתי חבילות של הדסים? הוא ראה תוספת, מחפש להדר עוד במצוות. אז הוא אמר, הם לא אנשים קטנים, זה לא מה שנקרא תרדמת ההרגל. הוא מחפש לחדש ולהוסיף, מזה הוא התפעל. מה שאלתם? שמה? למה 12 שנים? אני לא יודע. סבא מקלם, כך הוא אומר. טוב, רבותיי, אלה הדברים שכתובים בדברי הגמרא. השאלה שנשאלת היא, מה זה המושב טוב ישבת? מערה כזאת שאין בה לא מזגן ולא שום דבר, לא מצוות, לא מבחינה רוחנית ולא מבחינה גשמית. שואל הספר בוצינה דאורייטה במאמר הראשון שלו. היה צריך לומר, מושב לא טוב ישבת, אבל שם קנית אותך ועד עריך. היה מושב לא טוב, אבל קנית בזה את אותך ועד עריך. זה השאלה ששואל הספר בוצינה דאורייטה. בספר, מה? מבחינה רוחנית היה טוב? מה טוב שאתה לא שומע קריאת התורה? מה טוב בזה? אני לא חולק עליך, אבל אתה לא יכול להגיד על זה מושב טוב. אתה יכול מושב לא טוב, אבל בסוף היה מזה טוב. אתה מוכן לשבת ככה? אני לא. אבל אני אומר לך שזה טוב מבחינה רוחנית, אתה מחפש רוחניות. אדום, מבחינה רוחנית זה הטוב, מבחינה גשמית, אתה תגיד מושב לא טוב ישבת, אבל היה שווה, כי שם קנית אותך ודרך. אתה נוסע באוטו דפוק, אבל היה... מה? זה רוחניות. מה רוחניות? אני שואל לך, אתה מוכן להחליף את זה? אם זה מושב טוב, מושב לא טוב, תכתוב את האמת. מושב לא טוב ישבת, לשבת על אבנים, עם חוצה עד הגרון בחול, אני לא חושב שזה מושב טוב. אני לא חושב, זה יותר גרוע מלשבת במטוס בזנב. יותר גרוע. התוצאה כן, אז שם קנית אותך בדרך. מושב לא טוב ישבת, אבל התוצאה הייתה נהדרת, שם קנית את תורת הסוד. בסדר גמור. בספר דורש טוב, הוא מביא מאמר יפה, מקורו בדברי רבי יונתן אייבשיץ, בחלק א' כמדומני מאמר י' ד', היערות דבש, הוא כותב את זה בקצרה, אני חושב מקסימום 10 שורות, ושם בספר דורש טוב הוא מרחיב בזה מאוד. אני רוצה בעזרת השם לעמוד על העניין הזה עם קצת תוספת הרחבה. רבותיי, רבי שמעון בר יוחאי בורח, למה? כי הם מחפשים אותו. מי מחפש אותו? הרומאים מחפשים אותו. רבי שמעון בר יוחאי מפחד מרומאים? אתה אומר בפיות, נכון? מה אתה אומר בפיות? ואמרתם כל אחי, זה המרגיז ממלכות, נכון? הוא יודע להרגיז ממלכות, אין לו בעיה להתגבר על כל הממלכות כולם. נו, אז מה הוא מפחד? יבוא שליח של הממלכה עם צו כזה שאומר אתה מוזמן להריגה, יש לו בעיה לטפל בזה? הוא חזה עצה מהמערה, הוא פוגש את יהודה בן גיירים. הוא פוגש את יהודה בן גיירים. מה הוא עושה ליהודה בן גיירים? מסתכל עליו ומה הוא נהיה? גל של עצמות. יגיע השליח עם UPS של איך קוראים לו, של רומא, עם צו הסגרה, הוא יסתכל בקוקר, הוא נשאר שם, הוא לא צריך יותר מזה. רק בקוקר, הוא לא נכנס הביתה, הוא הופך להיות גל של עצמות, הוא מזמין מד"א ומפנים אותו, לאיפה שצריך. מה, ממי אתה מפחד? אתה שאומר לך מפחד? לא הבנתי מה הולך כאן. אתה מפחד ממנו? גמרא מסכת מעילה, דף י"ז עמוד ב', מספר את הגמרא, שמלכות רומא גזרה 3 גזרות על ישראל. שמה? לא ישמרו שבת, לא ימולו ולא ישמרו טהרה. נו, היה יהודי אחד נחמד מאוד, קראו לו ראובן בן אסטרובלי, זה השם שלו. הוא הלך התחפש לגוי, עשה קרחת מקדימה וקוקו מאחורה. זה תחפושת ידועה היום, יש כזה דבר במוד היום, רק צריך להגיל בעין אני חושב, אחד באף, יש איזה סדר מסוים של משולש וצלעות, יש איזה משהו. בקיצור, אז עשה כזה צורה והוא בא לפני הרומאים, הוא היה מכיר אצל המלכות ואמר להם, רבותיי, אתם לא נורמלים אתם. אתם גזורים גזרות שמחזקים את היהודים. למה?
אם אתם מבטלים את השבת, אז הם עובדים עוד יום בשבוע, יש להם יותר כסף. ככה הם עניים, אין להם מה לאכול, צריכים לאסוף כסף, הם דפוקים. אם עובדים גם בשבת, מקבלים משכורת, יש להם כסף. אתם מעשירים אותם. קראו את הגזרה, מות הצודק, זה גזרה לא טובה. מה, אתם מלים אותם? אתם אומרים לא למול, כל מה שהם חלשים כיוון שהם מלים. מגיל 8 חותכים אותה, נוזל להם דם, מאז הם כבר לא מאוזנים מבחינת הדם. באותו רגע שתגיד להם לא למול, יהיו חזקים, יכניסו לכם מכות. אומר, אתה צודק, נקרא את זה, שימולו. זה השלישית, מה הייתה? הוא אומר, תשמע, אסור להם להתאר. אומר, לא יסביר, אין להם יותר ילדים. מה אתם עושים? הלכו גרוע מזה. יופי, נגמר הגזרה. יום אחד מישהו גילה שרובן בן אסטרובלי הזה זה יהודי בכלל. זה יהודי שהתחפש לגוי. אמרו, ככה, עבד עלינו, נחזירו את הגזרות בחזרה. תראו כמה הם דפוקים. ממה נפשך? אם הטענות שלו נכונות, אז מה אכפת חיים הוא יהודי או לא? אם הטענות לא נכונות, אז מה אכפת חיים הוא גוי או לא? אז אם הטענה נכונה, תתייחס אליה. לא, אם הוא אמר את זה, בסדר, החזירו את זה. מחפשים מי יבטל את הגזרה, נו, מי מומחה לביטול הגזרה? רבי שמעון בר יוחאי. הולך רבי שמעון בר יוחאי, בדרך פוגש אותו שד. לשד הזה קוראים בן תמליון. מכירים אותו? בן תמליון. צור, פגש אותו השד הזה. לאיפה אתה הולך? רבי שמעון בר יוחאי, לאיפה כבודו הולך? הוא אומר, הוא הולך עכשיו לקיסר לבטל גזרה. הוא אומר, בוא, אני אעזור לך. פרץ רבי שמעון בר יוחאי בבכי. אמר לו, למה אתה בוכה? אמר לו, רבי. אמר לו, רבי שמעון בר יוחאי, לשד הזה, אומר, הגר שפחת שרה. כשברחה מביתו של אברהם אבינו, בא מלאך לדבר איתה, ועוד מלאך, ועוד מלאך. אני, בנו של אברהם אבינו, בן אברהם, יצחק ויעקב, הקדוש ברוך הוא שולח לי שדים, ליליות, שיבוא מלאך לטפל בזה. נו, אומר לו בן תמליון, אל תדאג, אני ארגן לך את זה, הכל בסדר גמור. פיין, הולך בן תמליון, מגיע לקיסר, נכנס בתוך הבת של הקיסר, והתחילה לצעוק, בר יוחאי, בר יוחאי, בר יוחאי, בר יוחאי, כל הזמן צועקת בר יוחאי. קיסר הבין שנכנס בו דיבוק, והתחיל לצעוק בר יוחאי. נו, אתם מכירים את זה, איך הפעם שר הבריאות הגיע לביקור בבית משוגעים, הוא נכנס, הולך עם המנכ״ל, נכנס, איך שנכנס החדר הראשון, אחד צועק, רחל, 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 כל הזמן. שואל, מה זה הסיפור שלו? אומר, הוא רצה להתחתן עם אחת רחל, אמרה לו, לא רוצה. מאז כבר 40 שנה הוא צועק רחל, רחל, רחל. נמך השתבשה עליו דעתו. לא, עולים למעלה, מחלקה השנייה, שם זה כבר מחלקה סגורה, שם הם לא מסתובבים לבד. סגור, סוגרים אותך דלת ועוד דלת. הוא נכנס, חדר הראשון, עומד אחד, צועק, רחל, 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 רחל. אומר, מה זה? אומר, הוא התחתן איתה דווקא. בקיצור, נכנס הבן תמליון הזה, נכנס בתוך הבת של הקיסר, נכנס בתוך הבת שלה, ואז התחילה לצעוק, בר יוחאי, בר יוחאי! שולח הקיסר לקרוא לרבי שמעון בר יוחאי שיבוא, הוא אומר לו, שמע, אל תחפש אותו, במקרה הוא גם בעיר, נתפס לך טוב, הגיע, תכניס אותו מהר, אומר, מה? אומר, שמע, הבת שלי צועקת בר יוחאי, בר יוחאי, מה לעשות? אומר לו בן תמליון, צא, צא, צא החוצה. הוציא אותה החוצה, וברוך השם נרפא, הילדה הפסיקה לצעוק, אומר לו הקיסר, מה אתה רוצה? הוא אומר, אני רוצה את הגזרות האלה, מה שגזרת, שבת מילה, אומר, קח אותם, לקח אותם, קרא אותם, מתבטל הגזרות. אני רוצה לשאול אתכם, בן תמליון לא יכול לבוא לטפל ברומאי הזה שגזר את הגזרה לרבי שמעון בר יוחאי להרוג אותו? יבוא בן תמליון, ייכנס בקיסר הזה שגזר להרוג אותו, מה שאמר רבי שמעון בר יוחאי, הוא יצעק בר יוחאי, בר יוחאי, בר יוחאי, יבוא בר יוחאי, יגיד לו, אתה רוצה שיצא החוצה או להביא לך תקבורת? ואז יסדר אותו, לא, לא הבנתי, מה אתה פחד? הוא עורך למערה, אתה יודע להסתדר, לא? אתם יודעים רבותיי, מה הכוח של רבי שמעון בר יוחאי צריך ללמד אתכם? הגמרא בשבת מספרת שהוא רצה לתת שופר לעיר טבריה, נכון? הוא תיאר את העיר טבריה, הוא אמר נרפאתי פה, אני רוצה לשלם משהו לעיר, מה הוא ישלם לעיר? אמרו לו, שמע, יש פה שוק, יש פה מתים, אנחנו לא יודעים איפה המתים, כהנים לא יכולים ללכת פה, עכשיו תגידו, זה בית קברות? לא, זה לא בית קברות, במקרה קברו פה, טוב, בסדר גמור. שואל אותם, זה מה שאתה לעשות? כן, לקח תורמוסים, אומר את הירושלמי בשביל, כתוב במדרש רבה, בפרשת וישלח. קיצור, הלך בדק, אמר להם, פה מת, שם מת, תמנו אותו, הכל בסדר גמור. מת אחד צף למעלה, כמו שהגמרא שם מדברת, יופי. היה שם קוטי אחד, אומר המדרש, אומר הירושלמי בשביל, היה שם גוי אחד. הגוי הזה אמר, מה? הוא יודע איפה קבורים מתים, אני אצחק עליו. מה עשה אצחק עליו? הלך הביא מת טרי, עכשיו, מהתקופה האחרונה, הוציא אותו מהקבר, שם אותו שם בתוך השדה הזה, וכיסה אותו, וחיכה יום שהתייבש האדמה, הוא בא לרבי שמעון בר יוחאי, אמר לו, אמא, אתה תיארת את השוק הזה? יש מת אחד שאני יודע איפה הוא, ואתה לא יודעת איפה הוא, איך אתה אומר שתיארת את טבריה? מה? בוא איתי. הלך איתו רבי שמעון בר יוחאי לאותו מקום, אמר, איפה זה?
אמר לו, פה יש מת. הרבי שמעון בר יוחאי, שזה לא מת ישן, זה משהו טרי, עכשיו מייבוא אישי, הביא עכשיו הגוי הזה. מה אמר? עמד ליד הבור ואמר, ריבונו של עולם, זה שעומד לידי ייכנס, וזה שבפנים יצא. עשה טריידין הראשון בבריאה. החלף ישן מחדש. החליף אותו, אומר הירושלמי, יצא המת מבפנים, וזה נכנס ממקומו. לא, אז אני רוצה לשאול אתכם, זה שבא עם המכתב להוציא את רבי שמעון בר יוחאי להורג, הוא לא יכול לעשות לו טריידין, הוא לא יכול להחליף אותו בחדש. מה הסיפור? מה הוא בורח למערה? מה קרה? בורח למערה, יושב שם 13 שנה, תחליף אותו, תשלח אותו, אם אתה לא רוצה מהקוקר, כמו שעשית ל... תעשה אותו מבחוץ, תעשה לו החלפה בגינה. מה? לא הבנתי, מה קרה? זו השאלה שאנחנו רוצים לשאול, ובעזרת השם נוכל להיכנס לתוך הסוגיה. כדי להבין את הדברים, אני רוצה ברשותכם ללכת לעוד קטע אחד, ולאחר הקטע הזה נוכל לחבר את כל השלבים ביחד, ויש לנו ביור בשתי שורות בתוך השיר של רבי שמעון לוי. פיוט נוסף מופיע שם, בר יוחאי ולשדה תפוחים, עלית ללכות בו מרקחים, סוד תורה כציצים בפרחים, נעשה אדם נאמר בעבורך. רק על המילה הזאת, נעשה אדם נאמר בעבורך, אפשר לתת כמה שיעורים מה שכתוב כאן. אבל בכל אופן, זה מה שכתוב. רבותיי, מה זה שדה תפוחים? רבי שמעון בר יוחאי יושב בשדה תפוחים? רבי שמעון בר יוחאי יושב בשדה חרובים. יש לו שם עץ של חרובים. אין לו שם תפוח אחד. מה זה שדה תפוחים? מה כותב כאן רבי שמעון לוי? הוא לשדה תפוחים. כך שואל הספר שמן ראש. איזה שדה תפוחים? על מה אתה מדבר? כדי להבין מה זה שדה תפוחים, צריכים להיכנס לסוגיה שמקורה בגמרא בתענית דף חטט על פסוק שמופיע בפרשס תולדויס. בשעה שרבקה קוראת ליעקב אבינו ומלבישה אותו את בגדי עשיו החמודות, אומרת התורה, וירח את ריח בגדיו. מה זה וירח את ריח בגדיו? איזה ריח הוא הרגיש? אומר חז"ל, הוא הרגיש ריח של גן עדן. כך כתוב בחז"ל. מה הריח בגן עדן? אומרת הגמרא במסכת תענית דף חפתת, הריח של הגן עדן הוא ריח של שדה תפוחין. ככה מה שאנחנו קוראים חק על תפוחין, זה הריח שיש בגן עדן, חק על תפוחין. אומר תוספות במקום, זה לא תפוחים, אלא זה אתרוגים, כך אומר תוספות במקום. כי תפוחים אין להם כל כך ריח, אתרוגים מפיצים ריח. חוץ מזה, כתוב שם, ראה ריח בני כריח שדה אשר ברכו השם. איזה שדה ברך הקדוש ברוך הוא? מה הוא סידר? אומר מפרשים, רק עץ אחד הוא ברך. איזה עץ? שלא שינה ממה שהקדוש ברוך הוא ציווה. איזה עץ לא שינה? האתרוג לא שינה. אז כתוב, כריח שדה אשר ברכו השם, איפה ברך אותו הקדוש ברוך הוא? היות והוא לא שינה. הקדוש ברוך הוא אמר להוציא טעם העץ וטעם, לכן ברך אותו הקדוש ברוך הוא. והריח הזה זה ריח, ועל פי הדעה שמופיעה במדרש, זה גם עץ הדעת שממנו אכל אדם הראשון. אז יש ריח של חקל תפוחין. אומר תוספות במקום, איפה שכתוב חקל תפוחין, הכוונה לאתרוגים. טוב, מה? זה לא רמב"ן, זה מדרש רבה, מה רמב"ן? זה מופיע במדרש רבה. בגמרא כתוב שלוש דעות, תאנה, חיטה וגפן, המדרש מביא אתרוג. טוב, אלה הדברים שמופיעים בדברי הפיוט הזה, בר יוחאי הוא לשדה תפוחים, שואל הספר, ראש שמן ראש, איפה שדה תפוחים? רבותיי, שדה תפוחים מופיע כמה וכמה פסוקים בשיר השירים, שרבותינו לומדים אותו בכל מיני מקומות על כל מיני דברים. אחד, אומרת הגמרא, במסכת סוטה דף י' א', אומרת הגמרא, מי זאת עולה מן המדבר מתרפקת על דודה, תחת התפוח עוררתיך. על מה זה נאמר? אומרים חז"ל, על הזמן שעם ישראל היו במצרים, בשעה שהם היו במצרים, היה מגיע הזמן ללדת, נשים היו יולדות תחת התפוח, והיה בם, היו באים מלאכים, משפרים אותם, ומלבישים אותם, ומנקים אותם, ואחרי זה מה? היו שמים אותם שם בשדה, היו עוזבים אותם, והמצרים היו באים וחורשים, כמו שידוע, והקדוש ברוך הוא היה מזמן להם שני עיגולים, אחד של דבש ואחד של חלב, והיו עונקים, ואלה הכירו את הקדוש ברוך הוא, בקריאת ים סוף, הם אמרו, זה כלי וענווהו. מה זה נקרא? תחת התפוח עורתיך. שם, רבותיי, במצרים יש עצים של תפוחים? אין שם עצים, יש שם רק מה יש שם? פשטן יש שם. לא גודל שם שום דבר. חוץ ממצרים והחמאס לא גודל שם כלום. אז מה אתה אומר, שדה תפוחים? איפה תחת התפוח? איפה גדלו שם התפוחים? יש מושג שנקרא שדה תפוחים. זה לא התפוח, תחת התפוח עורתיך, זה לא הפשטנו שהיה שם שדה של תפוחים. יש מושג שנקרא שדה תפוחים. איפה נמצא עוד פעם המושג הזה? אנחנו אוטוטוט מתקרבים לחג השבועות, גמרא במסכת שבת. אומרת הגמרא במסכת שבת, מהי דכתיב כתפוח בעצי היער, כן דודי בין אבנים. אומרים חז"ל, למען ימשלו ישראל לתפוח,
לומר לך, מה תפוח זה פריו קודם לעליו, אף כנסת ישראל הקדימו, נעשה לנשמע. אומר תוספות במקום שם, זה אין הכוונה לתפוח, אותו דבר הכוונה לאתרוג. כי הגמרא אומרת לנו במסכת סוכה, אומרת הגמרא, למה קוראים לעץ הזה בשם פרי עץ הדר? אומרת הגמרא, הדר שדר באילנו משנה לשנה. דהיינו, אם היה לך אתרוג קטן בחודש תשרי, והאתרוג הזה שקל רק 30 גרם, ואתה אין לך מה להוריד אותו, כי אין לך מה לעשות איתו, אתה משאיר אותו על העץ, בשנה הבאה בתשרי, האתרוג הזה שוקל כבר 400 גרם, 300 גרם, הוא נעשה אתרוג, עבר חורף, עבר קיץ, הוא דר באילנו משנה לשנה, עומד גם בקיץ וגם בחמסין, וגם בסתיו וגם באביב, זה הכוח של האתרוג, הוא אתרוג, הוא מיוחד, כי הוא לא שינה מציוויו של הקדוש ברוך הוא, בטעם יצור פריו שווה. אומרים חז"ל, כנסת ישראל אמרו, נעשה ונשמע, נמשלו כנסת ישראל לתפוח. מה זה תפוח? אומרים חז"ל, התפוח, האתרוג יוצא לפני העלים. מה העלים עושים? אומרת הגמרא במסכת חולין, דף צדיק ב', אומרת הגמרא שהעלים מגינים על הפרי. למה? כיוון שאם יש עליהם שמש, אז יש עלים שמגינים עליו, שלא יחטוף שרב, שלא יחטוף מכת חום, אז העלים, הגמרא אומרת שמה שכדאי להתפלל על מה? צריך להתפלל על העלים שיגנו על הפירות, כי למלא אומרת הגמרא, אין עלים גם אין פירות, אז יהרסו, אז טוב, העלים זה דבר חשוב מאוד. אומרת הגמרא, ברגע שעם ישראל אמרו נעשה ונשמע, זה כמו תפוח, קודם מוציא את התפוח ואחרי זה את העלים. מה המשמעות של זה? שמוציא את הפירות לפני העלים. אומר הספר שמן, ראש יסוד מאוד יפה, ישנם הרבה אנשים שמוכנים ללמוד, בעזרת השם בכולל, הוא מוכן ללמוד כמה שעות אתה רוצה, 10-12 שעות ביום. בסדר גמור, הוא מוכן ללמוד. אבל הוא רוצה שהדבר יהיה מסודר. שהמשכורת ייכנס בעזרת השם 5,000 שקל בחודש, ובעזרת השם הפטור בארנונה יהיה מסודר, ואשתו בעזרת השם תלך לעבוד, וגם יהיה לעבודה מסודרת. זה הוא מוכן ללמוד. אבל אם יש קשיים, אם יש קשיים להשיג את הפרנסה, אם יש קשיים למצוא כולל טוב, אם יש קשיים למצוא כולל שמשלם בזמן, אומר אדוב, זה לא בשבילי. אני צריך מה שנקרא רוגע. רוגע. אם אין לו רוגע, הוא לא מוכן. הוא צריך שיהיה לו רוגע. רוגע זה עלים. העלים נותנים מרגוע לפרי. הם מגינים עליו שלא יקבל מכת שרף, שהצ'קלים יכנסו בזמן, שהכל יהיה בסדר, הארנונה בסדר, המעונות בסדר. זה נקרא עלים. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, לא רצינו רוגע. אומר הצדוקי לרוב, ומה הוא אומר לו? מה אמרתם נעשה ונשמע? מה צריך לומר? נשמע ונעשה. למה הקדמתם נעשה ונשמע? עקדו מפומייכו לאוזניכו. מה הקדמתם את הפה לאוזן? קודם הייתם צריכים לשמוע אם אתם יכולים לקבל את התורה טוב. ואם לא, תגידו לו לא יכולים לקבל אותו. מה אמר לו רובה? אנחנו הלכנו אחרי הקדוש ברוך הוא בתמימות. ידענו שהקדוש ברוך הוא לא יתאין אותנו בדבר שלא נוכל לקיים. ברגע שאתה הולך אחרי הקדוש ברוך הוא בתמימות, איך קוראים לזה? השם של זה נקרא תפוח. התפוח מוציא את הפרי לפני העלים, אין לו הגנה, הוא לא יודע מה יהיה. אולי יהיה מכת שרב, אומר אני לא יודע. אני מוציא את הפרי, מה שיהיה יהיה. אני סומך על הקדוש ברוך הוא שהוא יעשה את הכל שאני לא ייפול. זה נקרא תפוח בעצי היער, אני סומך על הקדוש ברוך הוא ב100%. נשות ישראל שידעו שזורקים ילדים למים, שידעו שהמצרים מחפשים את הילדים שלהם, מה עשו? תחת התפוח עוררתיך. היו יורדות המקומות שהבעלים עובדים ומביאים דגים ומביאים מערות הצובות ומעמידים צבאות צבאות של חיילים לקדוש ברוך הוא. ומה עושים? ילדו בבית, המצרים יחפשו אותם. איפה הם הלכו ללדת? בשדה הלכו ללדת. שם יולדות. מה יהיה שם? אין שם מעייני הישועה. אין מילדות שם. יולדות בשדה. מה, איך אמרה? איך אמרו המילדות לפרו? הנשים היהודיות הן לא כמו המצריות. מה? כי חיות אינה. הן יולדות בשדה. ראית פעם שמיילדת צבי ויחמור, יש לו מיילדת? אם מיילדת יש שם, מקבלים שם טיפול, הם הילד 3 ימים מיריד בני ברק. יולדות הולכות הלאה. אומר אף אדם, יולדות היהודיות, יולדות, הכל בסדר גמור. שמה כמו חיות אינה. ראיתי אחד האדמורים אומר שלכן אנחנו קוראים לשמות של אנשים בשמות של חיות מאוד, כמו צבי ודו ואריה. אומר, מי נותן כאלה שמות? מה אתה נושך שמות של חיות מאוד? מה זה השם הזה? אומר, לא. כיוון שהמילדות אמרו כי חיות אינה, אז אנחנו נותנים שמות של חיות. כך ראיתי אחד האדמורים שאומר את זה, רעיון חמוד. טוב, מה שנוגע אלינו, יולדים. מה יהיה? איך הם ילדו? מי ינק אותם? מי יגלד אותם? מי יטפל בהם? מי ירחוץ אותם? אני לא יודע. כתפוח, כמו תפוח, תחת התפוח עוררתיך.
הלכתי אחרי הקדוש ברוך הוא בתמימות, אני לא שואל שאלות. אנחנו מתעברות להקים לגיונות של מלך, איך שיהיה, מה שיהיה, הכל בסדר גמור, אין לנו שום דאגה. רבותיי, אלה הדברים, בסייעתא דשמיא, נוכל להבין מה אומר לנו, מה אומר לנו רש"י. עם ישראל יוצא ממצרים, עם מה הוא יוצא? אתם יודעים מה זה לכל משפחה, כמה מאות ילדים. הרי כל אלו שמתו במכת חושך, היהודים ימצאו אותם, את הילדים שלהם. כל משפחה כתוב, ימצא כמה עשרות ילדים. חוץ מהילדים שלהם ששישה בקרס אחד, כל שנה שישה ילדים בן פורת יוסף, ב-30 שנה יש לך לבד 180 ילד בן פורת יוסף, חוץ מהילדים שיש לך של השכנים שלקחת, לך אתם יוצאים ממצרים. עם מה יוצאים? עם מה יוצאים? אתם יודעים מה זה להעמיס אוטובוסים של ילדים, לקחת אותם ממצרים? כל אחד יוצא עם חררה על הראש, עם אוכל ל-60 סעודות, לקחו לפה גדולה ומזה אכלו 60 סעודות. עד מתי? על פי החתם סופר, עד ל"ג בעומר, י"ח בחודש אייר, אז התחיל לרדת המן. ככה כתוב בחתם סופר, לנו אנחנו יודעים שהמן התחיל לרדת מתי? בט"ו בחודש. בחודש אייר. החסם סופר כותב י"ח וזה אחת הסיבות של ל"ג בעומר יום שמחה, כך כותב החסם סופר. טוב, רבותיי, יוצאים ממצרים בלי שום דבר? אדם יוצא לטיול עם הילדים לא לוקח איתו דברים, רבותיי, אתם יודעים מה? יש לכם ילדים בעזרת השם, ואתם יודעים מה זה לקחת אותם לטיול בחול המועד, נכון? גמרו ארוחת בוקר בבית ברוך השם, אכלו כל אחד שתי לחמניות במבצע בטוסט עם עגבנייה וזיתים, אכלו עד למעלה, שתו סוקו בלי סוכר, גמרו לשתות את הסוקו, מעמיסים בתוך האוטו על המזוודה למעלה, קושרים אוכל לטיול שאכלו במנגל, שאוכלו אותו ברמי מאיר בעל הבניאס, ושם זה קשור, רק עלית על כביש גאה, הילד הראשון מתחיל, אבא, אני צמא, אני הולך למות. שתית גלון שוקו לפני חצי שעה, מה אתה הולך למות? ממה? לא, אין לי אוויר, אבא, אין לי אוויר, השני יש לי בחילה, תביא לו לימונים, בן פורת יוסף, תעצור את האוטו, תדליק מאבבים, בן פורת יוסף, ברל צריך לימון, ניילון, בן פורת, מה החגיגה? 280 ילד, יוצאים, מה לקחו איתם? חררה מנה ל-60 סעודות, שמו על הראש בן פורת יוסף, מה זה? לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה, כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך ותלותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. יוצאים, אף אחד לא שואל שאלות, ריבונו של עולם, על הדרך אין יש, אין לך קנטינה, אין לך קיוסק בהנהלת יוסי בצומת עפולה, אין לך שום דבר, מה נאכל על הדרך, ריבונו של עולם, כרטיס אשראי, אין שום דבר, אין מה לקנות, לא בקילומטר ה-101 ולא בקילומטר ה-108, אין מה לקנות על הדרך, שום דבר, אין קיוסקים. מאיך אתה יוצא? ריבונו של עולם, כתפוח בעצי היער, אומר רש"י, תחת התפוח עוררתיך, מי זאת עולה מן המדבר, מתרפקת על דודה, כתפוח בעצי היער. מה זה תחת התפוח עוררתיך? בצילו של מקום, אומר רש"י, כדרך התפוח להוציא פירותיו, כאשר אין להם מגן ומסתור. אנחנו לא ידענו איך יוצאים. הקדוש ברוך הוא אומר, יוצאים? יוצאים. מה תאכל בזה? אדוני, תפוח. שמעת תפוח? מכיר תפוח? תפוח לא שואל שאלות, מוציא, יש לו מכסה, אין לו מכסה, הוא יוצא. רבותיי, אומר לנו רבי שמעון לביא, ולשדה תפוחין. רבי שמעון בר יוחאי בורח למערה, שאתה בורח למערה, אין לך שום קשר, אתה לא הולך להתראות. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם, אדם שנוסע לחוץ לארץ, למקום שאין הכשרים, לא מקום שיש הכשרים, מה הוא לוקח איתו במזוודה? אין אוכל, שבוע אחד הוא נוסע נונופולקו, הוא משגיח של הבדץ. מה הוא לוקח איתו? לוקח מצות, לוקח איתו טונה, יש כזה נקניק ארוך כאורך הגלות, איך קוראים לזה? קנאביס לא, קנאביס זה סמים. לא, קוראים לזה משהו בסביבה הזאת, קוראים לזה קבנוס, קבנוס. לא, זה סמים מה שאתה אומר, זה גם אפשר לקחת, אבל בכל אופן, טוב. בכל אופן, רבותיי, לוקח איתו נקניק, יש אוכל ברוך השם, יש קבנוס, דברים טובים בסייעתא דשמיא. רבי שמעון בר יוחאי בורח מהבית, הוא יודע שהוא הולך למערה, לא? מה תיקח איתך למערה? שים מזוודה, תארזי לי בבקשה 16 טונה עם שמן, 14 עם מים, שים עגבניות מחממה בעזרת השם שמחזיק מעמד חודש, שים בתוכו מצות, קרקרים שנטחנו אחרי פסח, שים כאלה עגולים של אורז, ושים בתוכו, תארוש שני מזוודות טק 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 במדרגות, ואתה לורך איתו למדרכה, נכנס למערה, ובעזרת השם, אחרי חודש נראה מה קורה, נשלח UPS לראות, הרומאים מחפשים, לא מחפשים. איך הולך רבי שמעון בר יוחאי? איך הוא הולך?
תפילין ונכנס למערה. מה, תיקח לך אוכל לצהריים? מה, אתה לא חושב דקה קודם? אתה בורח המערה, מה אתה חושב, יש קנטינה במערה? מה תשיג, לקחת כרטיס אשראי? אומר רבי שמעון בר יוחאי, הוא לשדה תפוחים. רבי שמעון בר יוחאי לא הכין שום דבר, כמו שהולכים למדבר, לא לוקחים כלום. כמו שהולכים ללד, תחת התפוח עוררתיך, איך נלד? מה שם המעיני הישועה? אני הולד, מה יהיה? הקדוש ברוך הוא ידאג. הקדוש ברוך הוא ידאג, הלכת לשדה תפוחים, אומר הקדוש ברוך הוא, שמחת עליי, על המקום יש לך שם עץ חרובים ועמת מים, לא תדאג, אני דואג לך להכל. אם ככה נוכל רבותיי לחזור עכשיו לירוש דבש, חלק א' מאמר י' ד'. רבי שמעון בר יוחאי לא היה לו שום בעיה לחסל את כל הרומאים, לשלוח את בן תמליון להכניס אותו בתוך הקיסר בעצמו, שישיר בר יוחאי עם כל הפיוטים של רבי שמעון לוי עד הבוקר, ויגמור את החיים שלו מהשיר הזה והכל בסדר גמור. אז למה הוא ברח לתוך מערה, אתה יודע למה? כי רבי שמעון בר יוחאי רצה ללמד אותנו את העניין הזה. תסמוך על הקדוש ברוך הוא, תהיה חקל תפוחין, תלך ללמוד בכולל גם אם אתה יודע שאין לך מה לאכול. תסמוך על הקדוש ברוך הוא, תהיה חקל תפוחין, זה מה שהוא רצה להשריש לנו לדורות. הרבי הגדול של האברכים, הוא מי הוא? רבי עקיבא שישן על הרצפה. התלמיד שלו רבי שמעון בר יוחאי כבר שדרג את זה. הוא לא ישן על הרצפה שלקחו לו את הקש. אתם יודעים איפה הוא ישן? הוא ישן בתוך החול. רבי עקיבא ישן על החול, הוא כבר שדרג את זה, הוא כבר בתוך החול יושב. איך הוא יוצא החוצה משם? איך הוא יוצא החוצה משם? מספר את הגמרא. הוא יוצא החוצה, לוקח אותו החתן שלו רבי פנחס בן יאיר, לוקח אותו לאיפה? למקווה. הוא רואה כל הגוף שלו עם פיצי לחץ, השם ירחם. חורים כל הגוף שלו, כקברה. מה הוא אומר לו? אוי לי שראיתיך בכך, אוי ואבוי, שוור. הוא אומר, אתה יודע מה קצריך בגב, חורים אתה יכול להכניס בתוך האגרוף? זה לקח לך למומחה לפיצי לחץ. אומר לו, אוי לי, אשריך שראיתני בכך, שאם לא ראיתני בכך, לא הייתי כך. רבי שמעון בר יוחאי, לא היה לו שום בעיה להיפטר ממה שאתה רוצה. היה מכניס את בן תמליון, היה הורג אותם דרך הקוקר. אבל רבי שמעון בר יוחאי אומר לנו בגמרא במסכת ברכות דפי, הממרה הראשונה של רבי שמעון בר יוחאי. מה היא? שלוש מתנות טובות נתן הקדוש ברוך הוא לישראל, וכולם לא נתנן אלא על ידי איסורים. מה? תוירו, ארץ ישראל, ואוי למבוא. מאיפה אתה יודע שתוירו נקנית על ידי איסורים? אני, שמעון בר יוחאי, יכול להגיד לכם. תספרו, החתן שלי יספר לך איזה חורים היו לי בגב. אבל אתה יודע מה זה? זה מושב טוב, אין טוב אל התורה. אני לא חיפשתי מזרון, לא חיפשתי כיסא של דוקטור גב. חיפשתי מושב של תורה. מושב טוב יושבת, אין טוב אל התוירו. מושב טוב ישבת, זה נקרא מושב של תורה? כן. תסתכל במשנה באבות בפרק ו' קניין תורה. מה אומרת המשנה? פת במלח תאכל ומים במשורה תשתה ועל הארץ תשען ובתורה אתה. עמל, אשריך בעולם הזה, וטוב לך לעולם הבא. אשריך בעולם הזה, אשריך בעולם הזה, לשכב על הרצפה ולאכול פת, כן. אומר המדרש שמואל, אם אתה עני, זה לא אשריך. אבל אם אתה עשיר ובחרת בדרך הזאת, בחרת בדרך הזאת לאכול פת במלח, תאכל או מים במשורה תשתה, אם זה הדרך שבחרת, אשריך בעולם הזה וטוב לך. אשריך? כן, אשריך בעולם הזה. אתה יודע למה? ככל שאתה קוטש את הגוף יותר, ככה יוצא יותר תורה. למה? אמרנו, אם בחוקותיי תלכו, מה זה בחוקותיי? שהתורה תחקק בך. אתה יודע איך תורה נחקקת? תורה נחקקת על ידי שחיטה. כשאתה סוחט את הגוף, יוצא תורה. כל עוד אומר התוספות, עד שאתה מתפלל שיכנס תורה בתוך מאיך, תתפלל שמה? שלא ייכנסו מעדנים לתוך מאיך. למה? כי יש סתירה בין הגוף לבין הנשמה. הגוף והנשמה דתרתי דסתרי. אומר הספר שמן ראש, הנביא קורא לנו זית רענן קרא, יפה פרי תואר קרא השם שמך. קורא הנביא ירמיהו לעם ישראל בפרק י' א'. מה זה זית רענן קרא השם שמך? אומר המדרש. מה הזית הזה? מתי הוא מוציא את השמן שלו החוצה? אתה יודע מתי? אתה לוחץ אותו, דורך עליו. דורך עליו וקוטש אותו, ועוד פעם קוטש אותו, אז יוצא השמן החוצה. שמן לא יוצא החוצה על ידי זה שאתה תשב ותשאיר לו מה אסור.
שמן יוצא החוצה כשאתה קוטש אותו, ככה ישראל כשחובטים אותם, אז יוצא השמן החוצה. אומר הפייטן, רבי שמעון בר יוחאי, נמשכת. במה נמשכת? כשאומר רבי שמעון בר יוחאי לחתן שלו, שאומר לו, רבי, אוי לי שראיתיך בכך, תראה איך אתה נראה, כולך מסננת. אמר לו, אוי, אשריך שראיתני בכך. אומר הפייטן, בר יוחאי, נמשכת במה? אשריך. שאלנו, מה, יש משחה כזאת שקוראים לה אשריך? כן. זה משחה מיוחדת שרבי שמעון בר יוחאי ייצר אותה. בשעה שיצא מהמערה, וכל הגוף שלו מנוקב כקברה, ורבי פנחס בן יאיר מזדעזע מהגוף שלו, אומר, רבי, איזה גוף יש לך? אומר לו, אשריך שראיתני בכך. בר יוחאי, אתה נמשכת בזה. במה נמשכת? באיזה שמן? קדשו אותך, לא רק קדשו אותך, לא נתנו לך לאכול. לא רק חקלת פוחין, אכלת חרובים. הגוף שלך מחורר כקברה. הגוף שלך כולו תחון. בר יוחאי, נמשכת אשריך שמן. קדשו אותך. זה הססון שלך מחבריך. זה המעלה שעלית לגדולה, מה שאף אחד מהחברים שלך לא זכה. ב-13 שנה להוציא את הזוהר החוצה, שם קנית אותך ועדריך. הרבה תלמידים למדו מתוך עוני, אומר הספר שמן ראש, אבל הם כל הזמן התלוננו על העוני שלהם. היה להם קשה עם העוני. רבי שמעון בר יוחאי, לא היה לו קשה עם זה, אמר, אשריך, טוב לי בפצעים האלה, כי הפצעים האלה, כל הצרות וכל הדברים הקשים שיש לך, אלה מוציאים החוצה את האור הגדול של רבי שמעון בר יוחאי. רבותיי, אלה הדברים, נוכל להבין דבר נפלא. התלמידים, כך מופיע במדרש, בשמות רבה, מעשה בתלמיד אחד של רשב"י, אומר המדרש, התלמיד של רשב"י נסע לאיפה? נסע לחול. נסע לחול וחזר, אחרונית הגיע עם לימוזינה לישיבה, לימוזינה עם גג פתוח, וכל התלמידים אמרו, וואו, שאו, וואו, וואו, איזה יופי, וואו, לימוזינה עם 8 ספרות, משהו חדש במפורט יוסף. יבוא, הגיע עם קדילק. נו, רבי שמעון בר יוחאי ראה שכל התלמידים נדלקו להם העיניים מהלימוזינה, כל אחד הלך לראות את הג'נטים, ואמר להם, רבותיי, אתם רוצים כזה לימוזינה? ובוא, בוא איתי, בוא איתי! לקח אותם לבקעת מירון, כך אומר המדרש. בקעת מירון הייתה מלאה בדולרים, מלא במטבעות זהב במפורט יוסף. מה אמר להם? רבותיי, מי שרוצה, בבקשה, יש פה שקיות, אפשר למלות, לקחת כמה שאתם רוצים, תקנו כמה לימוזינות שאתם רוצים, תקחו הביתה, לימוזינות, דירות, הכל בסדר גמור. תדעו לכם שכל אגורה שאתם מרימים מהרצפה, יורד מעולם הבא. נשארו שם כל הדולרים, אף אחד לא לקח. זה נמצא בבקעת מירון, מי שרוצה, בקעת מירון, אני לא יודע איפה זה. טוב, כנראה בצומת ימינה. בכל אופן, אלה הדברים שכתובים במדרש. רבותיי, רבי שמעון בר יוחאי לא היה לו בעיה לקחת איתו אוכל. רבי שמעון בר יוחאי לא היה לו בעיה כלום. מה הוא אומר? הוא לשדה תפוחין. רבי שמעון בר יוחאי לא לקח איתו כלום, תחת התפוח עוררתיך. הלך אחרי זה עימה, ריבונו של עולם, אתה תגן עליי, אני לא מפחד משום דבר. אדם שכך הולך ללמוד תורה, כך התורה נחקקת בך. פרשת בחוקו ישראל, בחוקו ישראל תלכו, שתהיו עמלים בתורה, שהקדוש ברוך הוא מתאווה, שמה? שנהיו עמלים בתורה. מה הוא מתאווה? רבי שמעון בר יוחאי, זה גאוותו של הקדוש ברוך הוא. רבי שמעון בר יוחאי נקטש, בר יוחאי נמשכת אשריך, הוא נמשך במילה אשריך, אשריך בו אילום הזה וטוב לכו בו אילום הבא. זכותו של בעל ההילולה, בעזרת השם רבי שמעון בר יוחאי, תעזור לכל אחד ואחד מאיתנו, כאן יושבי בית המדרש ומחוצה לו, שכל אחד ואחד הקדוש ברוך הוא יעזור, מי שצריך בריאות, הקדוש ברוך הוא ימציא לו בריאות, מי שצריך שידוכים, הקדוש ברוך הוא ימציא לו שידוכים, מי שצריך זרע של קיימה, הקדוש ברוך הוא יביא לו זרע של קיימה, מי שצריך פרנסה, הקדוש ברוך הוא יביא לו פרנסה, מי שצריך נחת מהילדים, הקדוש ברוך הוא ימציא לו נחת מהילדים, ונזכה בקרוב ממש לשמוע קול שופרו של משיח צדקנו, במהרה בימינו, אמן ואמן.